יש לנו את המורה סלאם דיאב, הוא מורה מורים. מר סלאם, אנחנו רוצים שתספר לנו על המפגש הסינכרוני שהיה. תגיד לי בבקשה קודם כל, האם זו ההתנסות הראשונה שלך? זוהי ההתנסות הראשונה שלי בקמפוס. בעיניי הייתה חוויה מאוד מאוד מעניינת, ושעדיין מתגעגע לעוד שיעורים והדרכה למורים עצמם, על מנת ליישם את זה בעתיד ולהשתכלל ולהתעדכן יותר ולאפשר למידה מרחוק באופן מיטבי יותר מאשר כל תוכנית אחרת שנמצאת כרגע. תודה. האם אתה מתכוון ליישם את מה שלמדת בעתיד? בהחלט. התוכנה או הקמפוס מאפשר ממש חוויה כמו כיתה רגילה, אבל באופן אחר, מסוג אחר, שמאפשר למידה מהבית באופן נוח מאוד, במיוחד להרים את האצבע ולתת זכות לדיבור ולדרג לפי מי שענה קודם, וזה גם נוח שיש יותר סדר ומשמעת, ובעיניי זה גם עונה להתקדמות הטכנולוגית שחיים בה, שזה גם מאפשר לאלו שאין להם זמן לבוא פיזית, אז הם יכולים גם ללמוד מהבית. תודה רבה.